אז התחלתי לצלם ישר עוד פרק, כי זה ממש כיף. והחלטתי היום ללמד משהו מאוד חשוב בכדורגל, וזה השתלטות מעלית. מה זה בעצם? במקום להשתלט בצורה הזאת, במקום להשתלט בצורה הזאת, ואז לקחת עוד אחד ולבעוט, אתם בעצם עושים השתלטות מעלית, שזה דבר כזה. רגע, שנייה, אפילו המורה מטה. ואז ככה. רואים? הכדור נחת איתי ואני יכול כבר לבעוט. אז על זה רציתי לדבר. ועוד משהו רציתי לדבר עליו. תנסו לא לבעוט עם השפיץ, כי ככה יכאב לכם האצבעות. תנסו לבעוט עם החלקים של הרגל. רגע. אז זה אם מאוד קשה לכם, ואפשר אפילו בזה אם אתם מנסים לעשות משקוף או חיבורים. אפשר גם עם הטרבלה, אבל זה לא, זה שימושי לזמנים מסוימים. כאילו, אפשר פשוט לעשות בעיטה רגילה במקום ללמוד עכשיו לעשות טרבלה מושלמת כמו זאת. זאת גם לא מושלמת אגב, אפילו די גרועה. אבל בסדר, זאת עדיין טרבלה, הנה טרבלה. וזהו, זה מה שרציתי לדבר איתכם היום. מחר אני אעשה עוד פרק של שלוש חלקים לפרק. ביי.